אז רגע, לפני שנתחיל, אנחנו גם נרצה שבוע הבא לפרסם שיעורי בית ראשונים. קודם כל, ממה ששמעתי עצות מכם, עדיף כנראה גם בשבילכם לעבוד באתר הקורס ולא במודל, נכון? זה מה שנהוג? אוקיי, אז העליתי את ההרצאה הקודמת ואת התרגול, הצלחתם לראות? מעולה. אז הכל פשוט יעלה באותו אופן לשם, גם שיעורי בית וגם הרצאות ותרגולים. הצלחתם להתחבר ל-DevCloud, מישהו ניסה? לפתוח משתמש ולהתחבר? לג'ופיטר נוטבוק? כן. זאת אומרת, ברגע שאתם פותחים משתמש, אתם אמורים להיות מסוגלים להיכנס בגוגל Intel DevCloud for OneAPI, להתחבר לג'ופיטר לאב, ופשוט להתחיל לעבוד ישירות. אפשר גם להתחבר מ-SSH מהמחשב שלכם, או מ-Visual Studio Code, או דברים כאלה, אבל מומלץ להתחבר פשוט אינטראקטיבית, כן, דרך הבראוזר. הרבה יותר נוח. באופן כללי, גם כל הכלים של OneAPI זה כלים שאנשים יכולים להוריד למחשבים האישיים שלהם, או לקלאסטרים, או לכל מיני סביבות שהם נמצאים בהם, כי הכלים האלה הם חינמיים. אז אתם לצורך העניין יכולים גם להוריד את כל הטולקיטס של OneAPI, את הטולקיט הבסיסי ושל ה-HPC, למחשב שלכם, גם יש להם טולקיטים של AI וכולי. אתם יכולים להוריד אותם למחשב שלכם, אתם יכולים לעבוד עם החומרות שלכם, אבל ספציפית אנחנו לא נרצה שאתם תרגישו נגיד שיעורי בית, או תנסו לעבוד על המחשב שלכם, שיש לכם אולי 4 CPUs או כמות יחסית קטנה. אנחנו בכוונה קיבלנו מאינטל את החומרות האלה, ולכן אנחנו צריכים בשביל השיעורי בית, בשביל ההתנסות שלכם, שתעבדו עם החומרות ב-DevCloud, ואיך מתחברים ל-DevCloud, אז ההמלצה שלי היא דרך ה-Web, דרך ה-Jupyter Lab שלהם. אז ניסו פה, אני רואה, יש פה מישהו שכן הצליח? שניסה והצליח. כן, זאת אומרת, צריך לבדוק משתמש, יוזר מסוים, ונכנסת אוקיי. מה זה? אין לזה משהו, תראו, ברגע שאתם נכנסים, אתם תראו שיש לכם כבר תיקיות, כי אתם מקבלים כבר תיקייה בסיסית, עם כל מיני דברים שכבר הותקנו ודוגמאות, והמון מחברת של וולקאם ודברים כאלה. זאת אומרת, ברגע שאתם צריכים להתחבר ל-DevCloud עם המשתמש שפתחתם, המשתמש הטכניוני, לפי המדריך, שיש בו מצגת מהתרגול הקודם, אתם כבר תהיו מסוגלים להריץ כל מיני דברים שכבר מוכנים. אפילו לא להתחיל לכתוב בעצמכם, אלא יש מלא דוגמאות, מחברות וולקאם ו-essentials ודברים כאלה, אז תתחילו לשחק עם זה, אבל אני רואה שהבעיה קודם כל שאולי לא ניסיתם, אבל מי שניסה ולא הצליח להתחבר, תשלחו לנו מייל או משהו. אוקיי? זה חשוב. אז מה שאנחנו נראה היום, זה נעשה סקירה ממש קצרה, על כלים ב-OneAPI אולי, ולא רק ב-OneAPI, למשל גם כלי מסוים של קודה, שאמור לעזור לכם באופן כללי. אנחנו לא נדרוש עבודה במהלך הקורס והשיעורי בית עם כולם, אבל אמור לעזור לכם, כי גם הייתה בקשה, למשל על דיבאגרים שבאו בתרגול הקודם, אמרו לי איזה דיבאגרים מסוימים אפשר לעבוד איתם, איזה כלים של ניטור אפשר לעבוד איתם, כל מיני דברים שהם די מתקדמים בשנים האחרונות, ש-OneAPI של אינטל הוציאו. אז בשיעור הקודם ראינו שאפשר להתחבר לאינטל VTune דרך ה-SSH, אפשר לעשות את כל הדברים האלה גם דרך ה-DevCloud, אתם לא צריכים למעשה להתאמץ יותר מדי, הכל מאוד פשוט, ויש גם דוגמאות ומחברות כבר איך מריצים את הדברים האלה, אז על דוגמאות שהם הביאו, ואתם יכולים לשנות פשוט לקבצים שלכם, ותראו שהכל מאוד מאוד פשוט ב-DevCloud, למרות ששוב אפשר לשים את הדברים האלה בתוך VS Code, להפעיל אותם גם אם מישהו ירצה. אוקיי, אז סרטון קצר פה שאני מקווה שיעבוד, של דקה ככה מה זה OneAPI, זה גיא שישב מקודם גם בצד, הוא לא מגיע לתרגולים, חבל לי, סתם שלח לו אחר כך את זה, אז מסתבר שהוא מטעם אינטל העולמית, מציג את הכלים האלה. Welcome to the OneAPI channel. So what is OneAPI? Why do you need it and why do you care? Here is a simple scenario that happens every day. You watch your favorite TV show or play a game on your widescreen TV. Then you continue from your living room on your tablet device, and then you may finish watching the rest of the show on your mobile device, on the train to work or anywhere. We are used to such multi-device continuum experience, and we expect nothing less. And there are many such examples. Think about a street camera communicating through multiple compute nodes all the way to the city command center to report an accident, or any other edge-to-cloud application.
These are amazing times in terms of the diversity of workloads we are dealing with. They all require a diverse set of architectures. And we see an explosion of devices and silicon accelerators. I want to use the power of them all. I want to be able to run object recognition on a 1-watt drone or process 1,000 video channels in the cloud. But each of these accelerators has its own libraries, tools, or a unique programming model that makes it challenging to reuse code and be productive across all these architectures. In order for developers to make such a continuum experience happen with the best performance, sometimes almost the same code has to be written and rewritten in Java, C++, Python, and maybe other languages, compiled on multiple operating systems, sometimes using totally different APIs, libraries, SDKs, a lot of overhead instead of focusing on algorithms and innovation. The bold vision of OneAPI is to have a cross-architecture, cross-vendor, software portability while providing you all the performance you need. So no matter what devices and accelerators your system might have, or what languages and libraries each of these devices is using, middleware or frameworks, applications and workloads, OneAPI is bridging, abstracting, and bringing all these devices to a common ground where memory spaces could be shared, code could be ported and reused, and tools could work across architectures. The industry-wide spec of OneAPI defines a low-level abstraction layer inside the software stack, and you can use the set of optimized libraries for various domains. For example, OneDNN, the Deep Neural Network library, or OneMKL, the Math library, Video Processing library, and more. In addition, for cross-architecture, direct programming, the Data Parallel C++ or DP C++ language is included. It is built on open standard and specification and will have a few dedicated videos to walk you through the details. The Intel implementation of OneAPI includes additional libraries, compilers, and analyzers. It is arranged in toolkits for specific application domains and can be downloaded in many ways or used remotely on the Intel DevCloud. The OneAPI spec is being discussed and formed by many partners in the industry, so everyone can read the spec and come up with his specific implementation. All the details in the next video. In the coming videos, you can find all the information about the OneAPI spec, the libraries, the toolkits, all the concepts, the resources available, and practical, actionable... אז כן, אז יש סדרת סרטונים שאפשר לראות על כל מיני כלים של OneAPI, אז היום במקרה אנחנו גם נדבר על הכלים של הניטור, שהוא דיבר על האנליזה שאפשר לעשות, שזה נותן תמיכה ב-CPUs, ב-GPUs, כל מיני ניטור, advisor למשל, ממליץ לכם, אולי יש חלקים מסוימים בקוד שאתם יכולים לעשות אופלוד למאיצים, וגם ה-FPGA שאנחנו לא נלמד, אבל הכלים האלה הם קרוס ארכיטקצ'ר במובן של, הם יכולים לתת לכם תמיכה, לאיך לקחת את הקוד שלכם, ולהפוך אותו ליותר טוב וליותר נתמך במגוון רחב של הארכיטקטורות. אז נעבור בקצרה על כל מיני כלים, אז את הוויטיון אנחנו כבר ראינו, אז הוא יכול לשמש אותנו לאופטימיזציות של אלגוריתמים, לזהות את ה-hotspots, כמה זמן מהקוד לוקח לנו כל פונקציה, במה כדאי לנו להתמקד. היום למדתם על חוק אמדל, אז ברגע שאתם למשל רואים שיש פונקציה אחת שהיא מהווה 95% מהקוד, אז אתם יכולים לנסות להתמקד בה, למקבל אותה, ואם תמקבלו אותה אפילו הכי טוב שאתם יכולים, אז אפילו אם החלק הזה ייעלם, עדיין יהיה נגיד 5% שישארו, וזה חוק אמדל הוא מבאס, כי אתם נגיד במקרה כזה לא תקבלו ביצועים יותר טובים מפי 20, לא משנה כמה משאבים תשימו, אבל עדיין אתם יכולים לדעת במה להתמקד, כי זה יכול להיות אפילו מקטע קוד אחד קטן, שחוזר על עצמו הרבה מאוד פעמים, נראה תכף גם דוגמה, ופשוט כדאי למקבל אותו, אפילו אם זה יכול להיות עם פרגמה אחת של OpenMP, זה יכול להיות 4 מילים, שאתם מקבלים 95% מהקוד. אוקיי, אז הוויטיון יכול לספק לנו גם כל מיני ניטור וניתוחים של צריכת זיכרון, איזה memory bottlenecks יש לנו, למשל אם יש לנו כמה cache misses וכל מיני דברים כאלה שאנחנו יכולים לעקוב על כל מה שקשור בהקצאות זיכרון ובגישה לזיכרון, שאולי אנחנו יכולים לשפר, כל מה שקשור במאיצים, גם תמיכה במאיצים,
בעצם בניתוח של הביצועים של המאיצים, מקבול גם לגבי חוטים ואיך אנחנו יכולים לראות האם חוטים מחכים אחד לשני, איפה אנחנו יכולים לשפר את המקבול שלנו, גם הוא יכול להצביע, במידה אנחנו עושים I/O, אני לא בטוח שנעשה יותר מדי, כתיבות לקבצים במהלך התוכנית שלנו, גם אם זה קורה במקביל, אז שאנחנו נוכל לדעת איפה יש בטנקס בחלקים האלה שקשורים ב-I/O, וגם אנחנו לא מתעסקים עם מולטי-נוד, כי אנחנו כרגע חיים בקודקוד אחד, אנחנו לא מדברים עם קודקודים אחרים, עם תקשורת שבדרך כלל נקראת NPI, פרדיגמה שנקראת NPI, אבל גם תוכנות שנכתבות ב-NPI, ובתוך קודקוד, בתוך חבילה אחת כן מוגבלות עם OpenMP, כל העסק הזה שהוא יותר רחב גם יכול להתמך ב-VTune ולהיות מנותח בפרופיילר הזה. אוקיי, אז סתם, ניסיתי גם בעצמי להריץ את הדברים האלה דרך ה-DevCloud, יש פה איזושהי דוגמה של תלת מימד של איזוטרופיק אקוסטיק finite difference wave equation, זה איזושהי בעיה מדח, משוואה דיפרנציאלית חלקית, שבדרך כלל פותרים בעיות כאלה, זה בעיות גלים, באמצעות finite difference, שזה כאילו קירובים של הנגזרות, אולי למדתם את זה בנומרית או משהו כזה, וזה איזשהו פתרון נומרי, אז הרבה מאוד אלגוריתמים הם בעצם מנסים לקרב נגזרות בצורה כזאת, וזה תהליך שהוא איטרטיבי, הוא מתכנס, ובסוף מקבלים איזשהו קירוב לפתרון של משוואה דיפרנציאלית. ככה נפתרות הרבה בעיות כאלה מתמטיות, וסתם יש פה איזושהי דוגמה לאיזושהי בעיה, שבעצם כל הסקריפטים האלה הם כבר היו מוכנים, כן, ב-DevCloud, למשל, כאן זה סקריפט שהוא מאפשר לכם להריץ את ה-DevCloud, אתם יכולים לבחור, הנה נגיד פה הורדתי את הקומנט מה-Hotspots, רציתי לראות פשוט מה ה-Hotspots של הקוד הזה, ואז כשהרצתי אותו, Hotspots זה keyword של VTune? זה משהו כללי, כן, זה keyword של VTune, אבל זה באופן כללי אומר איפה הנקודות החמות בקוד שלי, איפה התוכנית מבלה הכי הרבה זמן, באיזה שורות קוד, כמה אחוז מהזמן, באיזה פונקציות למשל, ואז אתה יכול לדעת איזה פונקציה להתמקד בה, כשאתה ממקבל או עושה איזושהי אופטימיזציה. אז זה בעצם, התוצאה פה יצאה ב-HTML, ב-DevCloud, והורדתי אותו פה. אוקיי, אז אין לי קוצר זמן, אני אראה לכם פשוט את התוצאה פה. אוקיי, אז אפשר לראות פה, זה היה איזשהו חישוב סדרתי, בסדר? אפשר לראות, הנה, שיש פה איזושהי פונקציה, שלקחה 98.9% מה-CPU, בעצם מכל הריצה. אז ברור שאין מה להתמקד בכל הפונקציות האחרות, אני יכול לנסות למקבל פשוט את הפונקציה הזאת. שמתי גם צילום של הפונקציה הזאת, הנה זאת הפונקציה הזו, זה בעצם הפונקציה, זה אית מלשון איטרציה, וזה גם הגיוני, כי החישוב מתקדם באמצעות איטרציות, יש את הפונקציה שאחראית לבצע איטרציה, אז כנראה שהיא זאת שלוקחת את רוב הזמן. יש כנראה חלקים שעוברים מתחול, ויש חלקים שאולי סוכנים איזה משהו בסוף, אבל זה הפונקציה המשמעותית, זה לא מפתיע כנראה, אם מתעמקים בקוד, אבל פה אנחנו צריכים להשקיע את המאמצים, ואפילו יש פה כבר פתרון, שאנחנו בהמשך נלמד איך אנחנו עושים את הדברים האלה, זה לא רלוונטי לעכשיו. אוקיי, עכשיו אינטל אדוויזור זה גם כלי מאוד מאוד נחמד, מה שהוא מאפשר לנו, בעצם כשמו כן הוא מציע לנו כל מיני אפשרויות לאופטימיזציה של הקוד, אז למשל הרופליין אנליסיס, או זה דברים מושגים שאנחנו לא ממש נלמד ולא נתעמק בהם, אבל בגדול, למשל זה יכול לענות לנו על שאלות, האם הקוד שאנחנו מחזיקים כרגע מנצל בצורה הכי טובה את החומרה שאנחנו מחזיקים, האם יש איזשהו memory bound, או משהו שלא מנוצל טוב, משהו שאנחנו יכולים לעשות לשפר, כל מיני דברים כאלה, כדי לנצל הכי טוב את החומרה שיש לנו, זה העניין. וזה כלי שאנחנו לא נתמקד בו, אבל כלי אחר שהוא יכול להיות נחמד, יכול לשמש אתכם, זה ה-offload modeling, יש פה גם עוד סרטון של גיא פה מאינטל, מסביר בקצרה מה אפשר לעשות עם האינטל אדוויזור ספציפית, מה שהוא נותן ב-offload modeling. Welcome back to the OneAPI channel. We've talked a lot about heterogeneous systems. We have a CPU, usually called the host, and an accelerator, or several of them, a GPU, an FPGA, or other, or many of each, in one system. Let's assume that every piece of code can run on the CPU,
This is my baseline. Now, we know that specific pieces of code can run faster or more efficiently on other devices. But few questions I have in mind. 1. How to identify these pieces of code? How to estimate that this function will run faster on a specific accelerator, and by how much? And 2. Is it worth it to offload this piece of code to an accelerator, considering the overhead to transfer the data back and forth from the accelerator? And I would like to know all of it up front. I do not want to purchase an expensive GPU and only then understand that it's not good enough for me. Well, Intel Advisor is doing exactly that. In previous videos, we've talked about the OneAPI components. We mentioned the multi-device, multi-vendor OpenSpec libraries and tools that can now work not only on CPU, but on multiple devices and vendors, and are packed into toolkits. The base toolkit, for example, just Google base toolkit or watch the video on the base toolkit. Intel Advisor is a great tool and part of the base toolkit, with lots of options to analyze your code. Check out the video on the roofline analysis, for example. Intel Advisor could be installed standalone or part of the base toolkit, and could be invoked standalone or from your IDE. The Offload Advisor can analyze your code. It will run the baseline on your current hardware, and using heuristics will estimate the performance of each of the portions of the code on different target devices. It understands the data traffic and transfer times, the memory capacity and more, and factors it all in. So it can help you offload portion of your code from CPU to GPU or from one GPU to another one. This, for example, is how the summary dashboard looks like. And here, for example, my code has 3 regions or loops that could be offloaded to an accelerator. You can see the 3 of them here below. These 3 loops include 75% of the overall code, and they could be improved by 50% and improve the overall application performance by 10%. Lots more information. For example, you can see here that the memory bandwidth is what mainly limiting the performance. Let's see a quick example. I'll run it on my laptop, which has a CPU and an integrated GPU. The only installation I have is a OneAPI base toolkit. I just follow the Get Started guide. I'll leave you the link. First stage is to get some code. It could be any C++ or SQL code. They recommend the vector add sample code. Let me show you an elegant way to get the code. Just open Visual Studio with no project, no code. Go to Extensions, Intel, browse OneAPI samples. You can find the vector add here or under Tools, Advisor. And we have the code. This is already SQL code and it's using the default selector, so my integrated GPU. I'll change it to CPU selector and I'll add some instrumentational code to measure the time for the whole program and for the kernel. And running on my CPU, 60 seconds. Most of the time spent on the kernel. And now, running on the GPU. Significantly faster. The exact numbers are less important, but I do have high hopes to accelerate the code with 0 effort, just by offloading portion of it to my GPU, which anyway sits idle. I'm on Windows. I'll open a OneAPI command prompt. Another advantage of installing the base toolkit. OneAPI initializes, and now compile the application and execute it on a big buffer. And let's open the Advisor GUI. Choose the offline modeling. I can choose any different Intel GPU as my target platform. I'll just choose Gen 9 GT2. My baseline is my i7 CPU, and the accelerator is my Gen 9 GPU, and I have the results.
I can speed up by 51% some portions of the code, but I can accelerate only 1% of the overall code. So the overall improvement will be 0.7%. I could, for example, speed up this loop by 67x. It is mainly bounded by the level 3 cache bandwidths. Let's look at the accelerated regions. 3 potential regions. Let's look at this one. Open the code. And yes, this is the main kernel code, which makes a lot of sense to offload to my GPU. Very useful. Intel Offload Advisor. Find code bottlenecks and functions to offload to an accelerator. A great tool on the way to heterogeneous computing. Subscribe, send me a question or feedback. Thank you. אז גם פה לקחתי איזושהי דוגמה, אז הדוגמה הזאת זו דוגמה שהיא מאוד בסיסית בספרים של OpenMP, SAXP זה Single Precision AX plus Y, זה סתם איזשהו קטע קוד שמקצה שני מערכים בסינגל פרסיז'ן ב-32 ביט, והוא מבצע בעצם וקטור שווה לסקלה כפול וקטור ועוד וקטור. כן, זה איזושהי פעולה וקטורית, אלגברה ליניארית, שנהוג לעשות אותה בהרבה מאוד יישומים. אז למשל לקחתי את הקוד הזה, אין פה פקודות של OpenMP, יש פה, הבאתי את הספרייה, אוקיי, וגם תדעו שעם הספרייה הזאת היא מאוד נוח גם לשים טיימרים, אם אתם רוצים למשל לתזמן לולאה כזאת, גם אם היא מוגבלת או לא, אתם יכולים לייבא את הספרייה ולעשות get w time, ואז לחסר ולראות כמה זמן לקח משהו, זה גם נחמד בקוד סדרתי, פשוט לייבא את הספרייה המקבילית של OpenMP רק בשביל הטיימרים, אבל כרגע אין לנו גם בטיימרים. הטיימרים האלה עובדים גם עם קוד לא מקבילי? כן, בטח, אין סיבה שלא. זה טיימר רגיל וטיימר כזה ולהתחיל להשוות. לא, זה עובד ככה. ה-W זה מלשון workflow, כן? זה לא כמה on the underscore, כן, זה פשוט פקודה של OpenMP, אבל נגיד יכולתם להשתמש גם בשעונים אחרים, כן? אם אני מנסה לשים את ה-get W time בתוך קטע מקבילי? כרגע אין פה קטע מקבילי. לא, נגיד שהייתי עושה פרגמה משהו ללולה הזאת, ואז בתוך הלולה הייתי שם את טיסטות. השורה של הטיסטות. אז בעצם מה שקורה זה שכל חוט היה בסוף, לפני שהוא יוצא, שומר את הטיסטות אצלו. זאת אומרת, אין בזה היגיון. אתה רוצה, יש לך קטע מקבילי, אתה רוצה בהתחלה ובסוף, אתה תרצה שכולם יסיימו, ואז למדוד את הקטע, כדי שהאחרון בעצם שיסיים, רק אז כולם יוצאים מה-work sharing construct, מהלולה, אנחנו נלמד על הדברים האלה, זה עוד מוקדם, וככה, זאת אומרת, תמיד נקיף את הקטעים שמעניינים אותנו באמצעות הטיימרים האלה, גם אם אנחנו הולכים להוסיף פרגמות ולמקבל את כל העסק הזה. תמיד זה יהיה טוב מבחוץ. אז הרצתי את ה-advisor של ה-offload modeling, גם, שוב, דרך, אז זה דוגמה שאני נתתי, את הסאקספי הזה, אני מריץ על משהו אחר, אבל כל הסקריפטים של איך מריצים והכל, זה כבר כתוב, מאחורי הקלעים לא מצליח אפילו להסתכל, ופשוט קורה. אז הרצתי את זה, זה הסקריפט שמריצים, אז הוא גם, אוקיי, אז האפליקציה צריכה להיות לא מקומפלת, נותנים פשוט את ה-my application, אז נתתי פה כאילו פורמט גנרי, אז עושים source בשביל לטעון את כל הכלים של OneAPI, אז הוא מזהה בדיוק את המשתנה סביבה הזה, ששם נמצאים כל הסקריפטים שמפעילים, יש קולט נקודה פייתון ואנליז נקודה פייתון של ה-advisor, שהוא בעצם מפעיל את כל הקסם הזה מאחורה, וזה ממש נוח לנו להשתמש בכלים האלה. אז למשל מינוס config, זה איזשהו פרמטר שאפשר לתת לדבר הזה, ונותנים לו שם של איזשהו GPU, מתוך רשימה של GPUs שיש לכם בקוד, אז שוב חומרות נגיד ב-DevCloud, אז יש כל מיני חומרות, ואתם בעצם מעוניינים בשאלה הזאת לקבל ממנו עצה, אם אני הולך להוריד את העבודה הזאת למאיץ ג'ן 9, איזשהו סוג של מאיץ שיש לאינטל, בקודקודים האלה, איזה שיפורים נקבל, אוקיי? זאת אומרת, וזה דברים שאתם רוצים מראש לדעת, אז כמובן שצריך שיהיה לכם באמת את המאיץ הזה, כדי שהוא ינסה בעצמו, אולי הוא לא מנסה בעצמו, זה לא, מבחינתנו זה שקוף, אבל אנחנו מקבלים את העצה כדי שנדע אם שווה לנו או לא שווה לנו, להריץ את הקוד הזה על חומרה כזאת. אז
זו התוצאה שהתקבלה. איך אנחנו יודעים איזה מאיצים יש בקודקוד? זה ה-LCPU לא נותן. נכון, יש פקודות אחרות, אני חושב שנתנו פקודה כזאת פעם קודמת, כן, אבל אפשר בקלות לראות באינטרנט, באובונטו איך אפשר למצוא דיווייסים של GPU. זה מופה כאילו כמו PCI devices? כן, כנראה שזה גם ימצא שם אפילו, כן, כי זה כאילו מחובר גם ל-PCI. אז עוד שאלה? אוקיי, אז בואו רק נראה איך זה נראה, אז האמת שזה ממש מגניב, אז זה מה שזה ייצא לי, זה ייצא לי ב-HTML את התוצאה, וזה נורא נחמד שאפשר כאילו, אני יכול להראות לכם את זה ככה, אז מה שבעצם הם אומרים למעלה זה שאם היית לוקח את הקוד הזה ומוריד אותו למאיץ, יכולת לחסוך, לשפר את הביצועים פי כמעט 5, והיו לך שני קטעים שהיית צריך למקבל בעצם על המאיץ, והם כותבים כאן שלאחר המקבול, שוב, אין זמן על ה-CPU, זאת אומרת הכל בעצם יורד לעבודה על המאיץ, ואחרי המקבול זה אמור לקחת 2.47, בעצם גם CPU וגם GPU, בגלל שהרי אין עבודה על ה-CPU, 2.47 שניות, זה הקוד אחרי האופטימיזציה של ה-GPU, כשלפני זה היה 11.2 שניות. אז אם עושים את החלוקה, אנחנו מקבלים כאילו שיפור של 4.5, אם אנחנו מורידים את זה למאיץ. עכשיו, הם מראים בדיוק איזה חלקים אנחנו, הנה, offloaded regions, איזה חלקים אנחנו בדיוק מורידים למאיץ, איזה חלקים אנחנו לא מורידים למאיץ. אז אם אנחנו נסתכל רגע עוד פעם אחת בקוד, אז כן, אז תראו שזה הגיוני. שיש לנו שני חלקים שאנחנו מורידים למאיץ, כן? יש לנו את הלולה הזאת שאנחנו מתחילים, ויש לנו את הלולה הזאת שאנחנו סוכמים, אז ההתחול יכול כבר להתבצע במאיץ, ואז החישוב יכול להתבצע גם כן, ואין לנו פה דברים שקורים ב-CPU, כן? המלוק הזה זה לא עוד פקודה שלוקחת איזשהו זמן, זאת אומרת, ממש הוא אומר, אתם יכולים את שתי העבודות האלה, שתי הלולות, להוריד ל-GPU, ואז אתם תקבלו את השיפור בביצועים. כן, אז זה נחמד, זה יכול לעזור לכם לדעת איזה חלקים להוריד. מה המשמעות של שני סקשנים? הוא טוען שיש פה שני אופלואודס שצריך לעשות, זאת אומרת, פעם אחת שאפשר להעביר את זה כדי לעשות את ההתחול, להחזיר, ואז להעביר עוד פעם, לעשות את החישוב ולהחזיר. ב-OpenMP אנחנו נראה שאפשר גם לעשות מיפוי לדאטה פעם אחת, זאת אומרת, אני מעביר פעם אחת, אני עושה את ההתחול, ואני אומר ל-GPU, חכה, אנחנו מיד נעשה כבר את החישוב, אין לך מה להחזיר את זה ל-CPU, כי סיימת את ההתחול, בעצם הוא עושה התחול ומעדכן את הדאטה, נכון? הוא עושה איזשהו חישוב לצורך העניין, סיימנו, הוא אמור להחזיר ל-CPU, כי הוא לא יודע אם ה-CPU רוצה להמשיך לעבוד על הדאטה. אבל אם אנחנו אומרים לו, חכה, תשאיר את הדאטה אצלך, זה חוסך עוד מעבר. אבל כמו שהוא מציע כרגע, אנחנו עושים את זה בשני אופלוידס. הוא אומר שיש פה שני חלקים שאנחנו יכולים להעביר למאיץ. כן. אתה אומר להוריד למאיץ זה שקודה? כן, אז ב-OpenMP אנחנו נראה איך אפשר לקחת את זה, את נגיד הלולה הזאת, ולהוסיף פרגמה מסוימת של OpenMP, זה כל הפקודות הסגולות האלה שראיתם מקודם, וגלי התחיל ללמד על זה שיעור הבא בתקווה, ואנחנו נתרגל את הדברים האלה למעשה כמעט כל הקורס. אז יש גם פרגמות מסוימות שיודעות לעבור לטארגט, לדיווייס שהוא חיצוני, GPU בעצם, שזה מאוד דומה גם לפקודות הרגילות. אוקיי, רגע, כמו שאנחנו בזמנים, אוקיי. והייתה גם שאלה, פעם קודמת, על דיבאגרים. לא זוכר מי שאל, שאלו אותי אם יש איזשהו דיבאגר או משהו שאפשר לעבוד איתו בתוכנות מקביליות. אז כן, יש את ה-DGB של גנו, וגם אינטל הוציאו את הדיסטריביושן שלהם, לכלים של אינטל. זה אמור לאפשר לכם איזושהי תמיכה מלאה של דיבאגינג בקודים מקבילים, מולטי-פרדד, שיש הרבה חוטים, וכל אחד מחזיק את המשתנים שלו, אתם רוצים לעקוב אחרי זה, אז נכון אפילו לעשות דיבאגינג לקוד רגיל, סדרתי, זה גם קשה ומעצבן. אתם יודעים מה השיטה הכי נפוצה לעשות דיבאגינג בעולם? זהו, אז אני לא אומר משהו, אני כאילו הולך להגיד לכם כאילו אני מבין ובדקתי, אבל לא, אבל יש לי תחושה שזה הדפסות. נכון, אנשים פשוט מדפיסים, זה הכי נוח. וגם בקודים מקבילים אתם יכולים להדפיס, כן? יש לכם חוטים, אתם יכולים להגיד אם ID של החוט בתוך קטע מקבילי שווה 4, אז חוט מספר 4 אתם רוצים להדפיס את המשתנה שלו. כן, אתם יכולים לעשות את הדברים האלה עדיין באותה צורה שהייתם עושים בלי כלים מתוחכמים של דיבאגינג בקודים סדרתיים,
אבל עדיין מי שרוצה ומי שמבקש, אז כאן יש את אותה דוגמה של ה-Single Precision AX פלוס Y, אז פשוט כתבתי את זה בצורה קצת אחרת, אני כאילו שומר את Y, שומר את X, עושה את החישוב הזה על המשתנים עצמם, ואז נשים את זה בחזרה, וסתם כאילו כדי שרציתי שיהיה לי יותר נוח לעבוד עם השורות של הדיבאגינג, אני לא חושב שזה היה הכרחי. אז גם כאן יש איזשהו סקריפט שאני בעצם מקמפל, ICPX זה איזשהו קומפיילר של C++ של אינטל, ואז אני קורא לפקודה BGB OneAPI, והוא מזהה את זה שוב בעקבות הסורס הזה, כי כל הכלים האלה נמצאים כבר ב-DevCloud, בסביבה הזאת. אז אנחנו מריצים, עכשיו שימו לב שיש פה איזשהו קובץ ששמתי אותו בתיקיית לאב, לא משנה, אבל שהוא נגמר ב-GDB. אז זה הקובץ הזה, זה הקובץ שאני בעצם אומר לו, ואפשר לעשות את זה גם איכשהו אינטראקטיבית בתוך חלון. אתם בעצם רוצים שהוא יריץ, ואתם אומרים לו, שים ברייק פוינט בנקודה מסוימת, ואז תמשיך. ואז תעבור, אתם רואים סוויץ' פרד, תעבור הנה, תעבור נגיד לפרד מספר 1, ואז תוכל להדפיס את המשתנה שלו. תעבור לפרד מספר 2, 5, ואז תוכל להדפיס את המשתנה שלו. אוקיי? אז ככה אתם יכולים בעצם, ויש פה איזשהו סקיידולר כזה, שאומר לוקינג סטפ, זה אומר שבזמן שעכשיו אנחנו מדפיסים משהו של חוט אחד, אל תקדם את החוטים האחרים בעבודה שלהם, תחכה שכולם גם יחכו, אנחנו נראה לי קצת קצרים בזמן, אוקיי? אז אנחנו לא נראה את הדוגמה המלאה, אבל יש פה דוגמה, בדיוק אותה דוגמה של הקוד הזה, שהנה, הפרגמה OneAPI Parallel 4, מה שהוא עושה, הוא מחלק את האיטרציות בין כל החוטים, ואז אפשר לראות גם איזה איטרציות כל אחד מקבל, באופן כללי אנחנו נלמד שאפשר גם לעשות שיטות סקיידולינג, ולהגיד, גם אם זה באופן סטטי או דינמי במהלך התוכנית, איך האיטרציות האלה מחולקות בין החוטים השונים. כשאנחנו לא כותבים כלום, אז אנחנו לא יכולים להניח שום דבר על הקומפיילר, על מה הוא בוחר, אבל סביר להניח שזה לפי חלוקה סטטית, שאנחנו לוקחים את מערך האיטרציות שלנו עד ה-array size, וכל חוט מבין מה שיש לנו מקבל את הבית שלו בצורה כזאת טבעית. זה חלוקה סטנדרטית והדיפולטית, אבל נניח אנחנו לא יכולים להניח את זה, אתם יכולים למשל לדבק ולראות שזה באמת ככה, להדפיס פשוט את I למשל, אפשר להדפיס את I של כל חוט באיטרציות שהוא מקבל, אז כל ה-GDB הזה תורה שלמה, יש פה אפילו צירפתי כזה צ'יט שיט כזה יחסית קצר שמסכם המון פקודות שאפשר לעשות, אפילו בחישוב סדרתי, תחשבו ששמתם ברייק פוינט באמצע לולר, אתם רוצים פתאום לדלג לסוף הלולר, יש כל מיני טריקים שאפשר לעשות, אז זה יכול לשמש אתכם בגזרה הזאת. אינטל אינספקטור זה גם כלי שהוא יכול לעזור לכם בכל מה שקשור לממורי ליקס, אם יש לכם גישות לזיכרון שהן לא טובות, טעויות בכל העניין של זיכרון, ולגרינד למשל זה גם כלי שמלמדים, נכון, במערכות הפעלה או משהו כזה, או ב-C או איפה בקורס הזה שאתם לומדים את הדברים האלה, זה אמור גם פה לתת פתרון של אינטל, כלי של אינטל לדברים האלה, וגם כדי לעזור לכם למצוא טעויות בפרדינג, בפעולות מקבול שאתם עושים, שהן לא דטרמיניסטיות. מה הכוונה? הרבה פעמים אתם יכולים למקבל את הקוד שלכם, לעשות שהוא יעבוד עם חוטים, והקוד הזה יהיה קונקרנט, הוא ירוץ כאילו כל פעם בצורה אחרת, נכון? ראינו שאם אנחנו למשל מדפיסים ללא וורד מכל אחד, זה לא בטוח כל פעם יצא אותו פלט, זה לא יצא אותו פלט כל פעם. אבל מה קורה אם אתם חושבים שאתם צודקים, ויצא לכם נכון, אבל מחר בבוקר תריצו ותראו שלא מתבעתם באמת נכון, כי היה סצנריו שלא לקחתם בחשבון, שהם איכשהו אינטרליב אחד עם השני, ויצא משהו לא נכון. אז הכלי הזה מתיימר לפחות, לספק לכם עצות לגבי שגיאות שאתם עושים שהן גם לא דטרמיניסטיות, אז הוא אמור לעזור לכם למצוא את הדברים האלה. יש פה סרטון 10 דקות ויש סרטונים אפילו יותר ארוכים ויותר מפורטים על הכלי הזה, שאתם יכולים להסתכל, גם אותו אפשר להפעיל דרך ה-DevCloud בקלות, כן? זה כלי סטטי או דינמי? מה הכוונה? כאילו אנליזה סטטית או שזה משהו שתוך כדי זמן ריצה או... הרבה מהדברים פה קורים תוך כדי זמן ריצה. כי למשל גם האדוויסור, הוא צריך שיהיה לו את ה-GPU, הוא יכול לנסות את הדברים האלה, אבל הוא גם מנסה בכל מיני אופטימיזציות, הוא בסוף אומר לך, הוא ממליץ לך איזה חלקים באמת הכי כדאי לך להעביר, ואולי גם עם איזה פרמטרים. למשל, הכלים האלה גם יכולים לעזור בווקטוריזציה, לצורך העניין האדוויסור הזה,
אז גם אם אנחנו לא מדברים על GPU, אנחנו נמצאים ב-CPU ויש יחידות וקטוריות, כמו שגל אמר, AVX או כל מיני פעולות סינט שאפשר לעשות במעבד עצמו, אז הקומפיילר לפעמים עושה את זה לבד, אבל לפעמים פרגמות של OpenMP יכולות לעזור לעשות את זה טוב יותר. אז הוא יכול להציע לעשות את כל הדברים האלה, ולדעתי באמת כמו שזה נראה, הוא מנסה את זה מאחורי הקלעים, אין סיבה שהוא לא ינסה. החומרה נמצאת, הוא פשוט מנסה לעשות איזשהו טיונינג לדברים האלה, כדי שאתה תקבל בסוף את הבחירה הנכונה. וגם למשל הכלי של ה-advisor, למשל גם יכול לספק לכם איזשהו flow graph של הדאטה, איך כל הקוד נראה, לנסות להבין מה ה-flow, זה יכול לעזור לכם להבין את הקוד, איך למקבל אותו בצורה נכונה. אז חלק מהדברים האלה מתקבלים באופן סטטי, חלק מהדברים האלה מתקבלים באופן דינמי. הרי אם יש לי קוד וכתבתי פונקציה שקוראת לפונקציה, אבל בסוף אני לא קורא לפונקציה הזאת מהמיין, אז אין חשיבות סטטית לדבר הזה. אני צריך להריץ ולראות לפעמים מה הפלואו האמיתי ברנטיים. אוקיי, אז אולי יש לנו דקה, אוקיי, אז חצי דקה. אז בעצם הכלים האלה כבר יש לכם אותם בספריות של Essentials בתוך ה-DevCloud, אז אתם יכולים לראות כמעט כמו שאני רצתי בצורה יחסית פשוטה. יש גם גיט של כל מיני דוגמאות של OneAPI, גם כלים של NVProf של NVIDIA Profiler, של CUDA, כשאתם עובדים עם GPUs של NVIDIA, אז הכלי הזה של NVIDIA הוא מתאים לדברים של NVIDIA, אז אם תרצו לעבוד עם GPU של NVIDIA, אתם יכולים, אמרנו, לבקש מאיתנו, לקבל גישה לחומרה של NVIDIA, כי ב-DevCloud אין חומרות של NVIDIA, אבל מי שרוצה לעבוד עם הכלי הזה ועם ה-GPU של NVIDIA יכול לבקש מאיתנו, ויש כאן איזושהי דוגמה סתם קטנה שאנחנו לא נתמקד בה עכשיו, אבל אם למשל אתם עוברים על איזושהי לולד דו-ממדית, איזושהי מטריצה כשהאינדקסים הפוכים, בניגוד לאיך שהזיכרון באמת נפרס, אתם יכולים לגלות שהביצועים לא ממש טובים, אז לצורך העניין הייתם יכולים להשתמש ב-VTune, כדי לנסות להבין מבחינת memory, אם יש איזשהו cache misses, האם יש איזושהי בעיה לגישה לזיכרון, או כל מיני דברים כאלה, כדי לדעת בדיוק האם אפשר לעשות את זה יותר טוב. אוקיי, אז אולי ניתן לזה סעיף ככה בשיעורי בית, אבל זהו להיום, ואני לא אקריא אתכם יותר, אבל אם מישהו לא מצליח להתחבר, אז ממש כדאי שתשלחו לנו הודעה, כדי שנוכל להפנות את זה לתמיכה שלהם. תודה.